כאן גיימינג רו. אנחנו כאן בעוד סרטון חדש שאנחנו הולכים להראות לכם איך לפתח את הפוקימון שיש לנו כאן בתמונה. נעם תראה לנו. הם רואים. קוראים לו צ'ארקדט. צ'ארקדט הוא פוקימון שהרבה מכם יאהבו. הנה סקרו את הפיתוח השני שלו. אם אתם מי שמכם בטח ראה את הסדרה החדשה של פוקימון בטח יודע מי זה. אם יש לכם פוקימון ויולט זה בשבילכם, אם יש לכם סקרלט זה לא בשבילכם. לא, זה גם בשבילכם. אם אתם רוצים אותו אם אתם רוצים אותו זה בוויולט, אם אתם רוצים אותו זה בסקרלט. זה בסקרלט. הוא גם פיתוח יפה, כן? אבל אני מעדיף את הסגול. גם אני. יש לי את זה. אבל הוא מאוד נדיר, תבינו. צ'ארקדט מאוד נדיר. נכון. בכל זאת יש לנו אותו. אבל בואו, אנחנו עכשיו הולכים לעשות לכם מדריך. מורי, תוציא אותו החוצה שנראה, תראה להם. אחת. אז הנה חברים, בואו תראו אותו. חבר'ה, הנה רואים פה דקה, הנה. הנה. זהו. רגע, הוא לא מתפתח בלבל, הוא מתפתח בלבל, הוא מתפתח בארמור אחד. בריא. כן, באיזה ארמור. ואנחנו עכשיו נראה לכם איך לפתח אותו. אוקיי, אחת. אוקיי חבר'ה, עכשיו אתם צריכים לבוא לכאן. לזה הפפיקו הזה. אבל לווסט, לכיוון. לפה, תבואו לאחד מאלה, לא משנה. ואז עכשיו בואו נראה לכם. לא, זה לא שזה לא משנה, לווסט. יש את איסט ויש את ווסט. כרגע אנחנו... לא, עכשיו הלכנו לווסט, לא משנה. ווסט הוא למטה. בואו ננסה להראות לכם מה אתם צריכים לעשות. אנחנו מראים את הדרך גם, איך מגיעים אליו. הוא נמצא כאן למטה. אנחנו גם נעשה מדריך על כאילו... אנחנו כבר סיימנו את כל הבוסים. כדאי לכם... אם אתם רוצים לעשות לכם גם מדריך על איך להשיג שמיריידון יוכל לעוף. לשחות, לרוץ, גם אם אתם יודעים אפשר לעשות דבר כזה שמיריידון יוכל לרוץ מהר. כן, תראה להם עכשיו גם. ואם אתם רוצים אני יכול להראות לכם, הנה. לוחצים על הג'ויסטיק השמאלי. רגע, חכו, מורי, לך אליו כבר. לא, שכחתי, דקה לא... שמה. הנה, הנה. אני מקווה שאפשר להשיג עוד אחד, כי אנחנו כבר פיתחנו. חבר'ה, אם אתם באים לכאן, תסתכלו. אתם מדברים איתה. כן, זאת בת, אם אתם טועים. אתם לתפוס 10 סינסטה צ'יפ. לא לתפוס. לתפוס להרוג, לנצח בקרב. ואתם צריכים גם להוריד אותם אם אתם יודעים איך עושים ככה, ואז הפוקימון שלכם יוצא לקרב, ואם לא, אתם לוחצים על R. אוקיי, עכשיו אנחנו... זה מומלץ, אתם יכולים להרוג את בקרב, אתם יכולים... נראה לכם עכשיו איזה פוקימון. אוקיי, חבר'ה, אתם צריכים להגיע עכשיו לכאן, לאזור הזה, ליד אלפרונדה, לבוא לכאן, אתם יכולים להגיע לכאן. ואז לאחר מכן, אתם באים, רואים, אז אתם תסתכלים אתם צריכים לעשות לכאן. צריכים לחפש אותו. פוקימון ספל. כן. הוא קל למצוא, אבל הוא לא... טוב, הנה חבר'ה, אתם רואים בספל הקטן הזה כאן. תלחצו R בשלט, ולשלח לכם את הפוקימון עליו. עכשיו אתם צריכים לעשות 10 כאלה. שתסיימו 10. אתם מקבלים כאלה, סיניסטי צ'יפ. אתם צריכים להשיג 10. תשיגו 10 כאלה, תחזרו לאישה היא, ואז היא תיתן לכם את החפץ. אנחנו גם נראה... ועכשיו אנחנו גם נראה לכם איפה אתם יכולים להשיג את ה... לא, תסיים את זה. טוב חבר'ה, עכשיו אנחנו נראה לכם איפה, אחרי ששבסתם את ה10, בואו נראה לכם איפה זה. טוב, הנה חברים. פה, הנה זה סיניסטה צ'יפ. סיניסטי. זה לנו 16 כאלה, צריכים 10. והנה אתם רואים, יש לכם את הסימן של הדיסק והשק. פה אתם יכולים להשיגו 10 כאלה, ועכשיו צריכים לחזור אל האישה היא. טוב חבר'ה, עכשיו אתם צריכים לחזור לכאן, לאישה היא. בואו נחזור אליה. לזה פפיקו. ווסט, תזכרו שווסט, לא איסט, ווסט. לא כזה. סליחה חבר'ה, עכשיו עלינו סליחה, אבל הנה חוזרים לכאן, לווסט, ובואו נלך אליה. הנה חבר'ה, תסתכלו, בואו. חוזרים אליה. אם יש לכם מעל 10 אתם יכולים. לא משנה, 10, אז 10 בדיוק. נותנים לה את זה, פשוט תסתכלו, הנה, נביאה לכם. הנה, בבקשה. וככה, לקונן, עכשיו אנחנו נראה לכם איך זה נראה. זה כאן, בואו תראו.
זה היה בקנדי. הנה, ככה זה נראה. מליסיוס ארמור. מליסיוס ארמור, ככה זה נראה. ועכשיו אנחנו נראה לכם איך משיגים אותו. איך משיגים את הפוקימון. אתם צריכים כלשהו לחפש, אתם יודעים בטח מה זה ריידינג. אנחנו נעצור ונראה לכם. אוקיי, טוב, חבר'ה, אתם צריכים להגיע לכאן. לכאילו. לקריסטל כזה, בוא נגיד על המפה, כתוב לכם דקונט, אני שנייה צריך לזוז כדי להראות לכם. הנה, ככה. הנה דקונט שעל המפה הזאתי, על המפה, כתוב לכם, אש. מסתובב לכם טאג של אש. שם אתם אמורים למצוא אותו. כאילו... לא משנה, אולי פה רוב הסיכויים שיותר תמצאו אותו, אבל בכל קריסטל אתם יכולים למצוא אותו. טוב, כן חברים, זה היה הסרטון היום, תודה רבה שצפיתם ויאללה ביי. ביי.